הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל, וכמו גלויות של נוף יפה. בנות המדרשות הן הבנות שמובילות בחוד החנית של החינוך הלא פורמלי במדינת ישראל. חיבור עמוק של הנוער לעולם הערכים היהודי, לעולם הערכים הציוני, והפעילות הזאת מאוד משמעותית. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, לנו לעתים נודד אני בדרך, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריכי המגדלים בירושלים וסמטאות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים, אני בתים מבעד חלוני, את האביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נרות שבת, את ים המלח. בנות שבאות למדרשות באות להתמסר למען עם ישראל. הבנות מלמדות גם בתחומי היהדות וגם בתחומי ארץ ישראל, כשבשני התחומים הן מחברות את הכל. מוטיבציה, כוח, צריך הרבה כוח בשביל השנה הזאת כי עובדים קשה. המון רצון להשקיע, לשבת שעות, ללמוד בספרייה. אני לא מכירה עוד שירות שמעניקים הכשרה כל כך יסודית, כל כך ארוכה. זו הזדמנות שיש לי את המקום להשאיר עליהם את הרושם הזה. כאילו מה שאני אגיד, מה שאני אראה להם, זה מה שהם ידעו, זה מה שהם יכירו. לחשוב בגדול, לראות איך שבכל, גם פרט הכי טכני שאתה עושה, איך זה מתקשר למכלול, איך זה משרת את המטרה הגדולה שלשמה הגעת. יש פה מסר מאוד עמוק להגיע לכאן, אנשים שמגיעים לכאן, באמת שומעים מה זה העיר העתיקה באמת, את ההיסטוריה שלנו, את ההתחלה שלנו, מפה התחלנו. מקובל לומר שמפעל המדרשות לטיולים ויהדות הוא חוד החנית של הפעילות הערכית ציונית לאהבת הארץ, מורשתה וערכיה. ואת הים אחד אחד ואת כולם, כולם קורצים אומרים ברוך הבא. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני בדרך, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום שלום לך ארץ נהדרת, חדל נושא לך שיר מזמור, שלום שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום שלום לך ארץ נהדרת.